מה אני רק בן אדם, אני חי ועובד כמו כולם. אני רואה עתיד וחושב תמיד שהכוונה נותנת אמונה. לא מבין מה קורה וחושב, מי שומע את מה שבלב. אני רואה עתיד, אני חושב תמיד שהכוונה נותנת אמונה. שלום כבוד הרב. שלום וברכה, בוקר טוב, מה נשמע? את הרב חיים הורוביץ אני מכיר מערוץ הידברות. שמעתי קצת שיעורים שלו ווואלה, הדברים שלי נכנסו לי ללב, ואמרתי אני חייב לפגוש אותו, להתייעץ איתו על כמה דברים. מה הזכות שנפלה בחלקי? לפני לא הרבה זמן דיבר איתי דוד אלפרין, אם אתה מכיר אותו. בטח, חבר טוב. כן, ופנה אליי אם אני רוצה להצטרף לקמפיין של לשון הרע לא מדבר אליי. וואו. חשבתי משהו קטן, אתה יודע, אינסטגרם, קצת סטורי, קצת פה, קצת שם. פתאום אני על אוטובוסים ושלטים וזה קצת מלחיץ, אתה יודע. אם הקדוש ברוך הוא גלגל לך את הסיפור הזה שאתה תהיה חלק ממנו, כנראה שאתה ראוי לזה.